this one, LG claims 22 and a half hours. Acer הכריזה בתערוכת CES על המחשב החדש, ה-Swift 7. מחשב בתצורת צדפה, נסגר, לא נתיק כמו כמיטב האופנה של היום, אם הם מאבדים דור השביעי של אינטר בתוכו, והדבר שממש מושך את העין הוא האובי שלו. המחשב במצב סגור. הוא מחשב של טיפה פחות מ-8 מילימטרים. דק, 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 דק מאוד. שבאמת עוד לא נתקלתי במחשב כל כך דק. עם כל זה, עם כל הנתונים החזקים של מעבד מהדור השביעי של אינטל, Windows 10, 64 או 32 ביט, בנו אותו כל כך דק שאתם רואים שבקטע של החיבורים היו צריכים טיפה לאבות אותו על מנת שנוכל לתקוע שם את המחברים שלו. בצד השני יש את הכפתורים. אז זהו ה-Acer Swift 7, מחשב עם המעבד הדור השביעי של אינטל, דק, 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 מחשב יפה, מחשב מרשים. ולא להאמין מבחינת הטכנולוגיה עד לאן ירדנו, שכבר לא צריך את האובעים ואת המשקלים של פעם. אז כאמור, האייסר סוויפט 7 שהוכרז בתערוכת CES 2018.